רק באנו לעשות דבר אחד, להזכיר לעולם ולממשלת ישראל את השמות של 33 הישראלים שנרצחו מאז הסכם אוסלו. כי אף אחד בעולם לא מתאבל עליהם, לא ערפאת, לא האום. חיים מזרחי נרצח ב-29 לאוקטובר 93. אפרים איובי בן 30 נרצח ב-7 לנובמבר 93. שלום לפיד בן 19 נרצח ב-6 ל-12 93. אני מבקש להתפזר, אני עוצר אותך. המשמרת גם. אני מבקש להתפזר, אני עוצר אותך. המשמרת גם. רגע. אוקיי, אני רוצה אותה לחנייה. מה הבעיה פה שנפרשו את הדבר? קאפה! נשים לו! קאפה!